Shalom Aleichem, dear friends, sisters and brothers, holy souls. This is the second day of Hanukkah and it's our son, Abraham's birthday. Our elder son, Abraham. Hello. He's got birthday today and everyone are happy and celebrating. So please join us to our live hadlaka of the second day of Hanukkah, second candle of Hanukkah. May the amazing Creator will reveal His loving kindness on all of us to make us all happy and wealthy and super strong and that He will complete our faith and trust in Him. Me, for an example, I want to believe in Him, really, with all of my heart. I want to count on Him with all of my heart. So it's already a huge success. And now we're going to dedicate this hadlaka to bring back the Shekhinah to our awareness, to bring the Creator, Kudsha Berichu, into our lives, that we will never forget Him and always, always trust Him and be happy with Him. Amen. L'shem yichud kud shabrichu shchinte. B'tchilu urchim urchim urchilu liachada shem yud kei bevav kei b'yichuda shalem shem kol Yisrael. הנה אנחנו באים לקיים מצוות הדלקת נרות חנוכה כמו שתקנו לנו רבותינו זיכרונם לברכה עם כל המצוות הכלולות בלתקן את שורשה במקום עליון לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו ויעלה לפניו יתברך כאילו כיוונו בכל הכוונות הראויות לכוון במצווה זו מנועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו I'm aiming with all of my heart to reject all kinds of darkness, all sadness, all poverty, all illness, all kinds of fears, anxieties, sadnesses, all kinds of cruelty, evilty, all kinds of bad and destruction from the world. And that the light of our holy souls will shine forever. Amen. Amen. Baruch Ata Adonai. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה הנרות הללו אנו מדליקים הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנפלאות שעשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים, בכל שמונת ימי החנוכה, הנרות הללו קודש הן, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם.
הגדול על ניסיך ונפלאותיך ונשורותיך. מעוז צור ישועתי לך נאי ישבח תיקון בתפילתי ושם תודה נזבח ושם תודה נזבח לעת אחי מטבח מצער המנבח אז אדמור שיר מזמור חנוכת המזבח ראו צבא נפשי באדון כוחי קילה חיי מירו בקושי שעבוד מלכות עגלה ושעבוד מלכות עגלה ובידו הגדולה הוציא את הסגולה חל פרו וכל זרו ירדו כבן במצולה זיכות שואבי אני וגם שם לא שקטתי ובנובי בגלני כי זרים עבדתי כי זרים עבדתי בימן מסכתי כי מה שעברתי קץ בבל זרוב בבל לקץ שאיבים נשמתי פירות כואן וראש ביקש עד אני במדלתה וניתה לו לפחות מוקש וגבתו נשבתה וגבתו נשבתה ראש ימיני נישאתה ואויב שמו יבנים יבנים נקבצו עליי אזי בימי חשמנים ופרצו חומת מגדליי ותימו כל השמנים היו מינות הקנקנים נעשה נס לשושנים שירתי אליך, ותרפאני, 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 ותרפאני.
Salvations that are needed for me. Please, Hashem, help me. You're allowed to ask those requests and Hashem will answer your prayers. Amen. Amen. Hanukkah Sameach.